כן, פתאום אמר. יצאה מיניאטורית. לך, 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 יאללה, תמנים מניאק. הוא גם תמנים. ודגיס על תמנים. מישהו התקשר על המיטאי? כן, הוא לא ענה. המיטאי? הוא ענה לי, כן. ענה, מה הוא אמר? הוא היה מאוסס. והוא עושה שיעורי בית. הוא לא הספיק לעשות בכלל שיעורי בית? בדיוק. מה שאתה תמיד קשור לשיעורי בית. אחי, אני ראיתי בנות שלומדות איתו במכללה. יוצאות מהבוחן, בטירוף, ושיעורי בית. בוא להנדסאי, זה קשה. זה קשה. כל היום שיעורי בית. זה קשה כמו מהנדס. זה לא כמו מהנדל. לא, אני רואה את הויטה לאל החיים. כל היום. איפה הנדסאים האלה? לא רואה את האקדמיה, באמת. אז לך? לא, לא רואה, באמת. מה אני חושבת את זה? אני לא עושה קרקס עשית לכולה, אחי. תזונה לא רואה עם אף אחד. כן, תזונה. הפרגנות, תזונה, לא...